רוצה לבשר לכם שזה רגע היסטורי. אני מודע, כתוב לי במחברת מ-2007, מהפכה כלכלית. וזה כותרת, וזה הדבר הכי משמעותי שאני ראיתי במדינת ישראל, מתחיל לקרוא במובן של התארגנות, של לצאת עם זה. מה בדיוק עושים? אני לא יודע. אבל אני יודע שחייב לעשות. וכמו שארי אמר, כמו שהנרי פורד אמר, אם בני אדם היו מבינים איך השיטה הכלכלית עובדת, הייתה מהפכה עוד לפני מחר בבוקר. בואו נעזור לבני אדם להבין איך השיטה עובדת. אנחנו באמת במשבר סביבתי, ואנחנו באמת במשבר כלכלי, ואנחנו באמת במשבר חברתי, ואנחנו עוד יותר במשבר ערכי, שאנחנו בטוחים שאנחנו נפרדים ואדם לאדם זה וכל אחד בחשבון בנק שלו. מה בדיוק עושים? לא יודע, יוצאים לדרך. גנדי לא ידע מה בדיוק הוא יעשה שנה אחרי. הוא ידע שהוא יוצא לדרך של חופש. ואנחנו בסוג של עבדות מודרנית בתור בני אדם. ובמטריה יש את השקעה, אנחנו גם חופשים, אנחנו נבחר ברמה של תודעה, ברמה רוחנית. אבל ברמה של חברה, יש סוג של עבדות מודרנית. וזה מפגש מאוד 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 חשוב מה שקורה פה, וכל מי שבו לא יש סתם. בעיקרון זה יאללה לעשות. מה? לא יודע, לכל אחד יש את הכישרון שלו. ומי שממש ממש ממש מומחה בנושא, אז יש לכם מתנה פה. ויש מלא חומר לקרוא, יש סרטים וספרים ויש אתרים, ואנחנו נשלח, אז גם לרשום את האימיילים וגם להתעדכן, וגם יהיה מפגש שבוע הבא ויהיה מפגש שבועיים. מתחילים משהו, מתחילים דרך וזה מרגש. מה רציתי להגיד? עייפתי על טל רונן, איפה הוא נעלם? וואלה. לא, איזה יופי, ריסטארט, יאללה בואו נעשה ריסטארט. וזה אבן דומינו, וכשבאמת אנחנו נבין בתוך תודעה ציבורית מה קורה עם השיטה הכלכלית, אז יהיה גם שינוי סביבתי. הכלכלי זה כמו האבן דומינו הראשונה שנופלת, כי זה הבסיס. איך אפשר לעשות שינוי חברתי ולדבר על מחירי הדיור ומחירי הקוטג' שכל השיטה, כל המדינות בחוק.